השבת אנחנו הולכים לפגוש שתי פרשיות, פרשת בהר סיני ופרשת בחוקותיי. אחד הפסוקים בפרשת בהר אומר כך: וכי ימוך אחיך ומה אתה ידו עמך והחזקת בו גר ותושב וחי עמך. התורה שלנו אומרת לנו, אם יש לך אחיך מעם ישראל שהוא מח, דהיינו נכנס למצב כלכלי קשה, מח מלשון עני, אז והחזקת בו גר ותושב וחי עמך, תחזיק בו, תעזור לו, סייע לו מה שאתה יכול. אתה יכול בכסף, אתה יכול בגמילות חסדים בגופך, סייע לו, תמצא לו פתרונות, תהיה לו אוזן קשבת, נעזור לו. אבל השאלה הגדולה, מה זה ומה אתה ידו עמך? מה זה הביטוי הזה, ומה אתה ידו עמך? מה זה הביטוי הזה? רש"י אומר ככה: והחזקת בו, כן? שמעו, אל תניחהו שירד ויפול ויהיה קשה להקימו, אלא חזקהו משעת מוטת היד. כלומר, יש פשיטת יד ויש פשיטת רגל. בשלב הראשון אדם פושט את ידו, בשלב השני הוא פושט את הרגל. למה הדבר דומה, אומר רש"י? למסעוי שעל החמור. שלך חמור, יש על המסעוי. עכשיו, המסעוי הוא עומד ליפול, מספיק בן אדם אחד, תופס בו, הוא מעמידו. בשביל ליישר אותו על החמור, מספיק בן אדם אחד. אבל נפל לארץ, 5 אין מעמידים. מורה ורבותיי, מה הלימוד שיש לנו פה? מה התורה רוצה ללמד אותנו? רוצה ללמד אותנו התורה דבר שלצערי הרב אני רואה אותו בהרבה תחומים בחיים. מתי מתחילים לטפל בבעיות? האם שרק מתחילות הבעיות הקטנות, מתחיל להיות משהו קטן, או כשמחכים שהכל כבר יתנפץ? למשל, דבר פשוט, אדם יש לו כאב שיניים קטן, כאב שיניים קטן. האם מיד הולכים לרופא שיניים או לא? זה שום דבר. אני אשים קצת ערק, יעבור. מחכים, בסוף הוא בא לרופא, אחרי שהוא לא יכול, תפס אותו בדיוק בליל שבת, והפה שלו מתנפח, וכבר יש לו שם דלקת, וכבר אין מה לעשות, כי צריך קודם אנטיביוטיקה כדי לטפל. בסוף בדקו, יש לו טיפול שורש. היצר הרע לא רוצה שתטפל בבעיות מוקדם. הוא רוצה תמיד שתתדרדר, עד שתגיע למצב, הצילו. זה התפקיד של היצר הרע. ולפעמים כבר אין לך אפשרות, וכבר הכל יתרסק והכל יתרושש. רבותיי, תמיד אני אומר לאנשים, אל תחכו, לא רק אל תחכו לכאב שיניים, כל חצי שנה תלכו לרופא שיניים, תעשו בדיקה, הכל בסדר? הכל בסדר. תשים 100 שקל בדיקה, ואתה במקום. החכם לא מחכה שהמסע ייפול מהחמור, 10 אנשים לא הולכים להקים אותו. תמיד אומרים לך, איפה היית? למה לא באת מקודם? היצר הרע לא רוצה את זה. היצר הרע רוצה לראות שאתה תיפול עד הסוף. אומרים חכמים, כי ומה אתה ידו עמך והחזקת בו. רבותיי, זה נכון. היום, אדם יש לו רכב, אני מדבר דברים פשוטים, יש לו רכב. פעם בשנה, תכניס את הרכב לטיפול. ואם יש פספוס קטן, התיקון הוא פשוט, התיקון הוא זול. אתה לא צריך להשאיר את הרכב 3-4 ימים שמה.
מתקנים במהירות, ממשיכים. יש כאלה לא. הוא נוסע ברכב, מתי הוא הולך למוסך? רק אחרי שהלך לו משאבת מים, או אחרי שהלך לו קרברטור פעם היה, אני יודע מה? ואז איפה זה תופס אותו? שעה 8 בערב, כביש 6, כל המשפחה באוטו בדרך לחתונה. שעה 8, ואז האוטו נתקע לו, ואז אין חתונה ואין כלום. למה? אומרת שלמה המלך, בעצלתיים ממך המקרה, ובשפלות ידיים נדלוף בית. יש לך, אתה רואה טיפה של נזילה. מיד לך תראה מה קורה למעלה. לא, מחכה. שם למטה בינתיים גיגיות, בסוף כל התקרה צריך להחליף אותה. למה? עוד לא מתחיל משהו קטן. מיד תבדוק מה קורה. אל תיתן לדברים להידרדר. תעצור אותם. הגילוי המוקדם הוא חשוב בהרבה תחומים. וסליחה, מבחינה מכבודכם, גם מבחינה בריאותית. אדם כל חצי שנה צריך ללכת לעשות בדיקות כלליות. כל אחד מאיתנו יושבים פה, וכל מי ששומע, כל חצי שנה בדיקות כלליות. היצר רע, אני אגיד לך, בשביל מה? אני אוכל, הכל טוב. מה אתה רוצה להגיע אחר כך, שיש לך בעיות עם הלחץ דם ב-300 סוכר? למה? עכשיו תבדוק. כל חצי שנה בדיקות, וגם בדיקות, איך זה נקרא, קולוסקופיה, שעושים היום במערכת העיכול, במעיים הגסים. תעשה בדיקות, חכה. למה אתה מחכה? יצר הרע. מוחור, זה עמלק. עמלק אומר, מוחור אנוכי ניצב על ראש הגבעה. זה עמלק. אנחנו אומרים, היום בקולות תשמעו, אין מחר. היום. לך תעשה, אל תפחד. אם יש זיוף קטן, מתקנים את זה מהר. לכן כל הזמן האדם צריך לפקוח עיניים על עצמו, על הכלים שלו, זו דוגמה של רכב, ועל המשפחה שלו. מישהו מהילדים, האישה, מישהו מסביבך, מתחיל לזייף קצת, לעצור. הלו, טיפול, מה שצריך, בוא נבדוק. אל תחכה לשלב של פשיטת רגל. אומת הידו, כבר אתה אומרת לך, אומת הידו, והחזק טפל בהתחלה, ואל תחכה להידרדרות מסביבנו, ובכלל, לא רק מעם ישראל כולו. כמה חשוב לפקוח את העיניים ולעבוד מהראש. ואם אנחנו נתקן את זה, את העניין הזה של לעשות בדיקות מוקדמות, אפילו עולה כסף. בדיקות מוקדמות, אני אומר לכם, ואז זה שכרנו. כי כל אחד מאיתנו הוא סוג של עני. עני זה לא רק בכסף. לפעמים עני זה בבריאות, לפעמים עני זה בהרבה תחומים. תעשה עוד בדיקה, תבדוק את עצמך, אל תחכה שזה יידרדר. וגם אתה, כפי שאמרתי, אלה מסביבך, תשים לב, ובעזרת השם, מתוך שאנחנו ניתן לליבנו את הרעיון הזה, לא לחכות שהדברים מדרדרים, אני חושב שזו הצלה גדולה לכולנו, זו תפיסה אחרת של החיים, של מה שאני קורא לזה, לא להמתין למצב, אלא עוד יש אפשרות לייצב את המצב, ולהחזיר אותו לקדמותו, ובעזרת השם, שנזכה כולנו לחיים בריאים, חיים שלמים, חיים מתוקנים. שבת שלום לכולם.